מחשבות אל מול ירח, שר אמיר בניון, ריקוד חלי לבנה. לריקוד שני חלקים, אנחנו מתחילים עם החלק הראשון, פנים למרכז המעגל. משקל משקל, צימוד בימין, לאחור ולפנים, משקל משקל. אני נכנסת פנימה, סיבוב, שתיים, חילוף בימין, פתיחה בשמאל, תימנית בשמאל, סיכול בימין. יוצאת החוצה, חילוף בימין, פתיחה בשמאל, תימנית בשמאל, חצי סיבוב, כפיפה לאחור ולפנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים. זה החלק הראשון, נעשה אותו ברצף. משקל משקל צימוד, לאחור ולפנים, משקל משקל. פנימה שתיים חילוף, פתיחה בשמאל, תימנית בשמאל, סיכול בימין, החוצה, פתיחה, תימנית בשמאל, חצי סיבוב, לאחור ולפנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים. חלק שני של הריקוד. לפני החלק השני, אנחנו רוקדים את החלק הראשון פעמיים, לפני החלק השני יש לנו מעבר קטן, משקל בציר 1, 2, 3, 4, ועוברים לחלק השני. פנים למרכז המעגל, בשיר הוא מדבר על סערת נפש, אני נכנסת פנימה בסיבוב, יש לנו ימין 2, חילוף, ושמאל 2, חילוף, ומכאן יש לנו סיכול פנימי, 2, 3, 4, חצי סיבוב, כפיפה לאחור ולפנים. אותו דבר נעשה החוצה, ימין 2, חילוף, שמאל 2, חילוף, סיכול פנימי, 2, 3, 4, חצי סיבוב, כפיפה לאחור ולפנים, מסיימת את החלק עם פתח וסגור בספירה של 4, סלסה לפנים ולאחור, ושוב המעבר, 3, 4, וכל הריקוד מההתחלה. בסוף הריקוד יש לנו קטע רק של מוזיקה, אנחנו רוקדים את החלק הראשון, משקל, משקל, צימוד, לאחור ולפנים, משקל, משקל, פנימה, שתיים, חילוף, פתיחה, תימנית בשמאל, עלייה, מחשבות אל מול ירח. שמחייך אליי ואומר אתה כל יכול אתה מאיר וגם גדול אתה כמוני כביכול מחשבות אל מול ירח אל מול ירח עגול מצטמצם פתאום כמו מרב שדת הכל אתה כבר לא כזה גדול אתה כמוני כביכול שמחייך אליי ואומר אתה כל כך חוזה ואתה קטן כזה אז אולי תצא מזה